תודה למארגנים. Is David still around? רציתי לשאול אותו מתי הוא עובר לגור בארץ, כי הוא מבקר פה לעתים קרובות. כאמור, אני רוצה להתייחס מאוד בקצרה לסביבה הגלובלית, לשווקים הפיננסיים, מדיניות הריבית של הבנקים המרכזיים. כמובן, הכל בהנחה שאותה תחזית או אותו גורם סיכון שדייוויד הוא, שתמיד מעניין לשמוע אותו, הזכיר הנושא של האסקלציה האפשרית בין ארצות הברית לצפון קוריאה. אני חושב שאנחנו מסכימים איתו, זה אין ספק שברמה הגיאופוליטית העולמית זה הזעזוע מספר אחד שיכול להיות להתממש ולקלקל הרבה דברים טובים שמתרחשים כיום בעולם. הנקודה הראשונה שברצוני להציג ולשים פה על השולחן היא לבוא ולומר שעד כמה שאנחנו רואים את הנתונים הכלכליים ונתוני המקרו, נראה שתנאי הפתיחה של שנת 2018 מבחינת הצמיחה הכלכלית, תעסוקה, השקעות, גם ברמה הגלובלית וגם מבחינת ישראל, אבל בעיקר ברמה הגלובלית, תנאי הפתיחה האלה הם הטובים ביותר שאנחנו רואים מאז 2006. כלומר, יותר מעשור לא היו תנאי פתיחה כל כך טובים, ואני חושב שאחד מהדברים שדייוויד הדגים בהצגת הדברים שלו זאת האפשרות שארצות הברית למעשה תצמח בשיעור של 3% בשנה הקרובה, למרות שהקונסנזוס הוא של 2.5 או 2.6%. אחת מהדרכים להמחיש את מה שקורה ברמה העולמית זה להשתמש באיזשהו מדד שבנק ההשקעות גולדמן סאקס מפרסם, שזה נקרא המדד המשולב, מעין מדד משולב לפעילות הכלכלית הגלובלית, לצמיחה הגלובלית, ואתם יכולים לראות כאן כיצד בעצם אנחנו נמצאים באיזושהי רמת שיא יחסית לכל השנים האחרונות. כשאנחנו מסתכלים על המשק הישראלי, ואלה דברים שאנחנו גם רואים בפעילות של חברות ומגזר עסקי דרך בנק הפועלים, אבל באופן כללי בנתוני המקרו, אנחנו רואים בישראל תנופה של השקעות בתשתית, אנחנו רואים בישראל תנופה בתחום האנרגיה, אנחנו רואים תיירות שהגיעה או מגיעה לשיא של קרוב ל3.5 מיליון תיירים שנכנסים לישראל. בתחום ההייטק לא מגיעים לשום עייפות או איזשהו פלטו והדברים ממשיכים להתקדם. יש תחום אחד שמעורר דאגה עמוקה ושאנחנו כמדינה או כמשק עדיין לא החלטנו מה אנחנו רוצים לעשות עם התחום הזה, וזה תחום התעשייה וזה תחום הייצוא. בעיקר ייצוא הסחורות, ובעיקר באותם מוצרים שהם לא מוצרי הטכנולוגיה, טכנולוגיה אליט, אלא טכנולוגיה אמצעית או עם תחכום טכנולוגי יותר נמוך. לא קל להיות תעשיין כיום בישראל, לא קל להיות יצואן כיום בישראל. אני בטוח שבקהל חלק מהאנשים שנמצאים הם מייצגים את הענפים האלה, וזה אני אומר גם מנקודת הראות כפי שהזכרתי של הנתונים שאנחנו רואים בבנק, זה תחום שהוא בהחלט מעורר דאגה בהקשר הזה. ברמה הפיננסית אני רוצה להתייחס מאוד בקצרה למה צפוי בריביות של, לגבי הריביות של הבנקים המרכזיים בעולם. אין צל של ספק שחלק ממה שקורה מבחינת השווקים הפיננסיים, וחשוב להדגיש את זה שגם תנאי הפתיחה של 2018 הם תנאי פתיחה שכמעט כל המדדים, אם זה דאו ג'ונס, אם זה S&P 500, אם זה נסדק, מדדים אחרים שברו ושוברים שיאים כמעט כל שבוע. אז יש לנו גם את הצד הריאלי בצמיחה ובתנופה, יש לנו גם את השווקים הפיננסיים. ולכן, אחת מהשאלות שנשאלת היא, האם משהו בתחום הפיננסי, בתחום המוניטרי, עלול לקלקל, בואו נקרא לזה כך, את הכיוונים, את המגמות האלה. וכאן אני חושב שאנחנו מגיעים לנקודה מאוד משמעותית, והיא הנקודה שמרבית הבנקים המרכזיים במערב נמצאים במצב של דילמה.
מכיוון שיש משהו במציאות הכלכלית שהוא שונה מהטקסטבוק, שהוא שונה ביחס למה שלימדנו, אנחנו מלמדים וגם למדנו, אוקיי? וזאת העובדה, או זאת השאלה, כיצד זה יכול להיות שעם הניפוח המוניטרי והזרמת הנזילות הכל כך משמעותית שהייתה בעולם המערבי, לא ראינו עד היום האצה של האינפלציה ושל המחירים. להדגמה, אנחנו יכולים לראות פה גרף של כמות הכסף במשק האמריקאי. גידול של יותר מ-100%, כמות הכסף עלתה לפי 2 בטווח משנת 2000 ועד היום. בעיקרון, על פי הטקסטבוק, היינו מצפים שבמשק שנמצא בתעסוקה מלאה, או קרוב לתעסוקה מלאה, הדפסת הכסף תהיה מלווה בעלייה ברמת המחירים, קרי אינפלציה, אינפלציה שתוביל לתיקון מסוים באותן הפחתות ריבית או הדפסות כסף שהבנקים המרכזיים ביצעו בעבר. אלא מה? שזה שיעור האינפלציה בארצות הברית, הדגמתי קודם עם ארצות הברית את הגידול בכמות הכסף, זה מה שקרוי האינפלציה הבסיסית, או באנגלית core inflation, אינפלציית הליבה במשק האמריקאי. וזה הגרף שעליו ה-Federal Reserve, ג'אנט ילן ולהבא ג'רום פאוול, הולכים להסתכל עליו בין היתר כאיזשהו אינדיקטור לאם צריך או לא צריך להעלות את הריבית. ותראו, האינפלציה מאוד נמוכה, אינפלציה של 1.5%. זאת שאלה לא פתורה. גם אם כלכליסט המארגנים היו שמים פה באיזשהו חדר צדדי 10 פרסי נובל בכלכלה, המובילים ביותר בעולם, האינטליגנטים ביותר בעולם, והיו שואלים אותם, רבותיי, מה דעתכם, מה הביא או מה מביא לכך שמצד אחד כמות הכסף גדלה בצורה אדירה והאינפלציה נשארת יציבה, תאמינו לי, לא 10 דעות, הייתם מקבלים 5 דעות. והאמת היא שג'אנט ילן, הנגידה של הפד, אמרה את זה בכנות רבה בחודש נובמבר בנאום שלה. היא אמרה, "This is a mystery." זאת תעלומה. כלומר, אותה הנגידה בבנק המרכזי המוביל בעולם, שאמור לעקוב אחר האינפלציה כאחד מהאינדיקטורים החשובים להעלאה או אי-העלאה של הריבית, אומרת לוול סטריט ולעולם, אני בעצם לא מבינה את האינפלציה, אוקיי? וזאת נקודה לדעתי מאוד מאוד משמעותית, וזה מראה על איזשהו משבר חשיבתי שמחייב את כולנו לחשוב מחוץ לקופסה. וכן, לא חסרים הסברים, יש הרבה מאוד הסברים. אחד מהם זה הרכישות המקוונות, הגלובליזציה, העובדה ששוקי המוצרים נהפכו להרבה יותר תחרותיים, אנחנו רואים את זה גם בישראל. יש חברות שממש חוששות להעלות מחירים, כדי לא, סליחה לביטוי, להרגיז את קהל הלקוחות. זה דבר יחסית חדש, ואת הדברים האלה לא לקחנו בחשבון. מה שכן ראינו עד היום, זאת אינפלציה מסוג אחר. אינפלציה במחירי הנכסים. אז יש לנו ניפוח של נזילות, גידול אדיר בכמות הכסף, שוקי המוצרים כנראה יותר תחרותיים ושם האינפלציה לא מרימה ראש, אבל בינתיים בשווקים הפיננסיים המדדים מגיעים לשיאים, ואחד מה-beneficiaries, אחד מהמוטבים מזה זה כל ענף הנדלן, שיש סיבות סטרוקטורליות מבניות לעלייה במחירים, אבל יש גם את הסיבה המוניטרית, כי אם יש תחום אחד במקרו שבו, שמאוד מאוד רגיש לריבית, זה נושא הנדלן, אין מה לעשות. ריבית נמוכה עם משק ותעסוקה מלאה, זה הולך יחד עם העליות בנדלן. זה מדד, אני כבר מסיים, זה מדד מחירי הבתים בארצות הברית. שימו לב, מדד מחירי הבתים בארצות הברית אומנם תיקן את עצמו בעקבות משבר הסאפריים, אבל הוא כיום ברמה הגבוהה, רמה גבוהה מזאת שראינו ערב המשבר. וכאן, אם כן, ואני אסיים עם זה, אנחנו מגיעים לדילמה של הבנקים המרכזיים. לשמור על ריבית נמוכה, כשהמשקים כבר בתעסוקה מלאה, כששוקי הנכסים ברתיחה,
לנו נראה כמשהו פה מעוות. ובמוקדם או במאוחר צריך להודות בעובדה שהגיע הזמן שמדיניות הריבית האפסית תתקן את עצמה ונתחיל לראות יותר ויותר נורמליזציה של הריביות למצב הגלובלי שאנחנו רואים. אלא מה? שבנקים מרכזיים עדיין חושבים בתוך הקופסה ולא מחוץ לקופסה, בעיקר הבנקים המובילים במערב, בעיקר הפד ובאירופה, ואם כן, אם זה ג'רום פאוול בארצות הברית, ואם זה מריו דרגי באירופה, ממשיכים לתרום לניפוח הבלון המוניטרי, בלון הנזילות, בהמתנה לזה שמתישהו נראה אולי עלייה באינפלציה, ובינתיים, כפי שאמרנו, יש הרבה עיוותים בשוק ההון, והסיכון שבשוק ההון לא מתמחרים באופן אמיתי את הסיכונים. לסיכום, בנקודה הזאת, אנחנו מעריכים שמדיניות הריבית האפסית מצטה את עצמה, היא פוגעת בחיסכון, היא פוגעת בפנסיות, היא פוגעת בהרבה מאוד תחומים בכלכלה, וזה הזמן להתחיל להאיץ את אותה נורמליזציה בריביות, אלא שבהקשר הגלובלי הנוכחי לא נראה שזה יקרה ב-2018, ובמובן הזה אנחנו נראה ככל הנראה המשכיות של התנאים שליוו אותנו השנה. תודה רבה.